ופה לא מלאני לבי להחסיר אפילו בית אחד. ככל שעובר הזמן ואני לומדת יותר את כל הנושא הזה של הנושא הרחב מאוד של הזמר העברי, על ספרותו ועל אנשיו, על גלגוליהם, על היסטורייתו, מתבררת, למרות שידועה. כלומר, אין שום ספק או במרכזיותו, במשמעותו, בחשיבותו, במקומו של השיר מסעת נפשי. ולאחרונה אפילו למדתי כמה דברים מעניינים חדשים. מרדכי צבי מנה, אתם כבר שמתם לב בפעם הקודמת לפני שנה, שהבחור הזה לא העריך ימים מאוד. הוא מדבר, הוא באמת המשורר הראשון שמתחיל לדבר כבר באופן אישי. לא רק אומה וכו' וכו', הוא מדבר על עצמו. והוא אפילו כתב שירים כל מיני כאלה, כאבה לו העין, כתב על העין שכאבה לו וכו'. ומסעת נפשי, כלומר המילים האלה לא מופיעות בתוך השיר, אבל הכותרת אומרת הכל. והשיר הזה מצוטט גם בספרויות, אצל לאה גולדברג פתאום ב"והוא האור", היא מספרת לך פתאום על השיר הזה שהם שרים אותו. ביאליק, שבא אחרי מאני, העריך או העריץ והיה קשור מאוד לשיר הזה, ואפילו מתברר, הוא מעיד על עצמו, שהוא נהג לשיר אותו בקולו הצרוד. אנחנו לא שמענו ביאליק, אבל הוא נהג לשיר אותו, ומתוך המוטיבים של השיר הזה, הם מגיעים גם אל הציפור, ובכלל לשירת התחייה. מאני שהיה אומן, הוא היה גם צייר, משורר וכולי, הוא היה חולש החפן. וזה בעצם הרעיון המרכזי כאן, והפנימי שמחזיק אותו. הוא רצה להיגאל לא רק נפשית, אלא גם פיזית. והיה פתאום איזה רעיון צץ למישהו שם לפרסם את ארץ ישראל, לעשות לה, כלומר, איזה מדד סטארט-אפ כזה של מקום שבו יכולים חולי השחפת לרפא. על הרד לא שמעו אז, אבל על גדר הגדול של הרד שמעו. ואוויר עד ירושלים וכולי וכולי, מקומות בכלל על יובש. אז חשבו באמת, היה איזה מין רעיון כזה שהתגלגל, ומאן אכן נאחז ברעיון הזה, ובהחלט קיווה לבוא ארצה ולהיוושע, להיוושע גם נפשית, גם להיות עובד אדמה, וגם מרחלים בחוליו שממנו הוא לא קם, הוא באמת, הוא לא הוציא את שנתו 27, הוא לא העריך ימים. והשיר הזה שאנשים שרו אותו בכל מקום, בכל מקום בארץ, שרו אותו מאז המאה ה-19 ואילך, הוא היה ממש השיר הכמעט ראשי ומעידים בו שאם, אני שוב צריכה לצטט את ברוך בן יהודה, אבינה של נתיבה, שאם ניקח את כפות המאזניים על הכף האחת, נשים את כל הפובליציסטיקה הציונית ואת אחד העם וכו' וכו', ובכף השנייה נניח את מסעת נפשי, ונראה מי מהם בעצם הביא את העם לארצו והניע את האנשים לקום וללכת, אין שום ספק שמסעת נפשי מכריע את זה כאן. וגם זאת אפשר לשמוע באותה תוכנית ידועה של נתיב הזמר עם כל הסיפורים והדיבורים, ואם תרצו, ביאליק, שכותב שירה אישית ומתית בגיל 17, הוא כותב ביאליק באחד מאותם 16 בתים מותרים לפרסום של אל הציפור, הוא אומר, האם עוד לא נבלו הפרחים שתלתי, כאשר נבלתי אנוכי, אזכר הימים כמו הם פרחתי, אך עתה זקנתי שר כוחי. ביאליק בן ה-17. כן, לא לשכוח את הדבר הזה. טוב, אז אנחנו בגאולה השנייה. שמש אבי, דעת הים, עד בקצת שמיים, זמח חלילים, קוצר שמע, עד
כל מה...